טוב, ג'רג'ור לא כל כך הלך. ניסיתי ג'רג'ור, כל מיני ניקלים קטנים, קאסטמאסטר, ממש קטנים, לא הלך. ניסיתי קצת בובות, גם לא הלך, גם סיליקונים לא. הייתה בובה אחת שקיבלה תקיפה בזריקה הראשונה, שנייה, וזהו. מה שעשיתי עכשיו, לקחתי ריג של בוס, אוקיי, לולה, משקולת, שתי קרסים, אני שם על זה פיטה, אוקיי, הרטפתי פיטה, אני שם על זה פיטה, אני רוצה לראות מה התגובה, אם יהיו תגובות טובות ודגים יתקפו, אז אני אפתח את הבוס. יש לי פה בוס 6 מטר, 6.30 מטר, מקסימום אני אפתח אותו. אוקיי, חיברתי את זה לחכת אולטרלייט, בואו נראה מה יהיה. טוב, זה הספתח. זה הספתח, חפף קטן. איך מזהים את החפף? הפה שלו כלפי מטה. אתם רואים? פה כלפי מטה, לא כלפי מעלה. כלפי מטה זה דגים שאוכלים מהקרקעית. הוא מאוד דומה לבינית. יאללה, יש ספתח. איפה ההורים שלו? ראיתי פה דגים של 20 סנטים, 30. ביי ביי. עוד חפף, ביי ביי. עוד בייבי חפף. הוספתי מצוף, יותר קל לי לזהות את האכילה הראשונה ואז לתת את הנעיצה, את האוקסט. הופה. אוקיי, מה שאמרתי יותר גדול. ביי ביי. טוב, רק קטנים, חפפים קטנים באלפים, פשוט מפריעים לדוג. טוב, בשמחתי ברחתי בזמן, התחיל גשם מאוד מאוד חזק, וזהו, ברחתי בזמן.